צהריים טובים לכל מי שבחר להצטרף אלינו לצליל מקוון, כנס שכל כולו מוקדש לכם, אנשי ונשות החינוך שהם מתמודדים עם בעיות התנהגות בגנים ובבתי הספר, והאמת שקצת מרגישים לבד במערכה. אז זהו, שאתם ממש לא לבד. במהלך כל היום הזה נעשה כל מה שרק נוכל כדי לשמוע אתכם ולתת לכם כלים של ממש שתוכלו להשתמש בהם וליצור שינוי אמיתי אצלכם בכיתה כבר מחר בבוקר. אנחנו נשמע כאן מקרים אמיתיים מהשטח ביחד עם אנשי חינוך, פסיכולוגים, מנתחות התנהגות ויועצות חינוכיות מתחום האקלים, ננסה ללמוד איך מתחילים את השינוי. בואו נתחיל. שוב שלום, אז מה מחכה לכם במהלך היום הזה? בהמשך אתם תצטרפו לפאנל המקצועי שבחרתם בהרשמה לכנס. חברות וחברי הפאנל כבר ממתינים לכם. בואו נגיד שלום לחברות הפאנל הקדם יסודי, שלום. לחברות הפאנל היסודי, לחברי וחברות הפאנל העל יסודי, שלום גם לכם, אנחנו מתראים בהמשך. מיד אחרי הפאנל תמשיכו לאחד מהמושבים שהוצאו לכם בנושא תוכניות הכשרה. בקיצור, טוב מאוד שהצטרפתם. אבל עוד לפני זה אני רוצה להגיד שלום וצהריים טובים לאורנה קרשטיין, שלום. שלום, אילה. פסיכולוגית חינוכית בכירה ממשרד החינוך, אלן אורנה. אלן. תכף אנחנו נחשוף את מאחורי הקלעים של מה שעובר לנו בראש כשאנחנו חווים בעיות התנהגות ומה אפשר לעשות כדי להרגיע את הרוחות. אבל אנחנו נפתח את הכנס בברכתו של מנכ"ל משרד החינוך, שמואל אבואב. אני שמח לברך את כל משתתפי הכנס המקוון שעוסק בנושא של התנהגויות התלמידים במערכת החינוך. אחד הנושאים היותר מאתגרים, היותר מורכבים שמעסיקים את המערכת בתקופה הזו ואולי ביתר שאת אל מול שנות העבר. היכולת להתמודד עם ילדים בהתנהגות לא הולמת. בקושי של ילדים לווסת את עצמם, לרסן את ההתנהגות העצמית שלהם, מביאה אותנו להתמודדות עם מצבים מורכבים. ואנחנו יודעים היטב שלא כל התנהגות שאיננה הולמת היא תוצאה של זדון, של רוע לב, של כוונה מכוונת של הילדים לעשות משהו לא טוב. בהרבה פעמים זה תוצאה של תסכול, של כעס, של קשיים, קשיים לימודיים, מכאובי לב, עומס רגשי שהילדים עומסים על עצמם לפעמים מעבר ליכולת שלהם לשאת את הנטל הרגשי שהם עומסים על עצמם בגלל נסיבות חייהם. ולכן אנשי מקצוע שיודעים לנטר נכון, למצוא את הסיבות המרכזיות להתנהגות הזו, יודעים לפרוס כלים כיצד לטפל בילדים ולפלס נתיבות לליבותיהם ולכוון אותם להישאר בבית הספר ולמצוא את עצמם בעלי יכולת להיות מוכלים במסגרת החינוכית. ולכן הכנס הזה עוסק בניתוח של ההתנהגויות, בדרכי הטיפול, ואיך בסופו של דבר מערכת החינוך יכולה לצייד את מוסדות החינוך בכלים הנדרשים ובאנשי המקצוע בכדי להכיל ולהצליח באתגר הגדול. רוצה לאחל לכולם כנס משמעותי, כנס פורה ומעניין, מרחיב דעת ובעיקר מפתח את הרגישות העצומה שאנחנו רוצים לצייד את כולנו כלפי אותם ילדים שלהם קשה במיוחד. תודה רבה למר אבואב, והנה כמה מילים חמות גם ממירי נבון, מנהלת אגף בכיר יישום חוק החינוך המיוחד, ההכלה וההשתלבות במשרד החינוך. צוותי חינוך יקרים, במערכת החינוך בישראל, כמו במערכות חינוך אחרות בעולם, לומדים תלמידים עם יכולות מגוונות וצרכים שונים. הכלה ושילוב של כלל התלמידים במערכת החינוך הן ערך ראשון במעלה. מערכת חינוך מכילה היא מערכת המייצרת תמונת עולם שלמה ועמוקה, המורכבת מגוונים, קולות וצלילים רבים. מכאן שמו של הכנס צליל מקוון. לכל אחד הצליל הייחודי לו, וביות הצליל מכוון נוצרת הרמוניה שלמה. מערכת החינוך מובילה את תפיסת ההכלה והשילוב, מתוך אמונה עמוקה כי לחינוך תפקיד חשוב בהנחלת ערכים, מתוך ידיעה כי בידי המורים והגננות תמונים הכוח והיכולת להיות הנחשונים בקידום חברה המכילה את כל פרטיה, המודעת לגיוון האנושי המתקיים בתוכה
ומייצרת פסיפס אנושי מורכב, עשיר ולא חדגוני, סובלני, רגיש וער לצרכי הכלל. החלת תלמידים סופה שתוביל לחיזוק ערכים של שוויון הזדמנויות, הוגנות, פלורליזם, סובלנות וקבלת הזולת. המחויבות להחלתם ושילובם של תלמידים היא אתגר חשוב לצוותי ההוראה, והיא כרוכה בתפיסת עומק ובהשקפה לפיה כל תלמיד זכאי ללמוד בקרב קהילתו הקרובה ולחוות חיים משותפים בקהילה לאורך כל שעות היום, במוסדות החינוך ובשעות הפנאי. בשנת תש"פ יחל שלב היישום הארצי של מהלך התיקון לחוק החינוך המיוחד, ההכלה וההשתלבות. מהלך שיש בו, לצד ההזדמנויות, אתגרים רבים. אתם, צוותי החינוך, פועלים ללא לאות לקידומם של התלמידים, תוך שאתם מלווים ומכילים אותם, מרחיבים את דעתם, מחנכים אותם ומצויים בקשר ישיר עם הוריהם. חוויית המפגש עם התלמידים מעצימה, מרגשת, משמעותית. לצד זאת היא עשויה לעורר גם אתגרים ומורכבויות, ביניהם התמודדות עם בעיות התנהגות. אתגר זה דורש כוחות רבים, יצירתיות, גמישות וחשיפה לידע עדכני ויישומי, שבוודאי מצוי גם בשטח. לפיכך בחרנו לפתוח השנה בכנס צליל מקוון, קולות וכלים להתמודדות עם בעיות התנהגות. בכנס יוצגו תכנים משמעותיים המותאמים לצרכים בשטח, על ידי אנשי מקצוע מובילים בתחום, מתוך רצון שהצפייה בכנס תהווה נדבך משמעותי בפיתוח המקצועי, ותהווה חלק מתהליך של עשייה והתפתחות אישית ומקצועית. כולי תקווה שהכנס יפתח צוהר להתבוננות נוספת, ואולי אף מחודשת על הנושא, ושהידע והכלים שתקבלו ישמשו אתכם בשליחותכם החינוכית. אני מבקשת לברך אתכם מעומק ליבי, בשנה מלאת משמעות, ערך ועומק, בשנה שבה תחוו הצלחות, התרגשויות ושמחה בהצלחת תלמידיכם, שנה שתהיה בסימן של הכלה, סובלנות, ולכידות חברתית. שנה טובה. תודה רבה ושנה טובה ושוב שלום אורנה. אז לא מזמן אנחנו התחלנו שנת לימודים חדשה, וכרגיל כולנו עם ציפיות מאוד גבוהות, מבטיחים שנפתח דף חדש, כולם מהמורות, הגננות ועד לתלמידים, ואז אנחנו נתקלים בפער הזה שבין התקוות והציפיות למציאות. נכון, אילה. זהו, באמת אין ילד שלא מתחיל את השנה ואומר, השנה אני פותח דף חדש, וההורה אומר לו, השנה באמת אתה מתנהג, והמורה באה, וכולנו באמת, כולנו באים בכוונה טובה. ואז לפעמים זה לא כל כך מצליח. ואנחנו ננסה לראות מה קורה כשזה מתחיל, כשיש את בעיית ההתנהגות. אוקיי, זה באמת נושא הכנס שלנו, בעיות התנהגות, כשאנחנו נתקלים בתוקפנות. מה קורה לנו? מדברת עכשיו באמת עלינו כבני אדם. נעזוב את... אני פסיכולוגית, מורות, גננות, מנהלות. מה קורה לנו כבני אדם שאנחנו נתקלים בתוקפנות? קורים לנו כמה דברים. הדבר הראשון שקורה לנו זה שאנחנו מרגישים פתאום שאנחנו לא יודעים כלום. יש לנו בלאק-אוט. אנחנו מתחילים לחלק את העולם לטוב ורע. אנחנו מרגישים פתאום שלפעמים גם אנחנו עלולים להיות תוקפניים. והאמת שזה עושה גם איזושהי חוויה של התפרקות. כן. כן. אז אני רוצה להראות לך קטע קצר מתוך סרט קלט, שגדלתי עליו שוטר בגן ילדים עם ארנולד שוורצנגר, שמוצא את עצמו בתפקיד גננת, זה מצחיק, זה רק סרט, בואי נראה. אוקיי. First day? Yes. I'll take care of her. Thank you. You know, kindergarten is like the ocean. You don't want to turn your back on it. Oh, they're okay. Don't worry. Everything is under control. No. Monsters! What are you doing with this? Shut up! Shut up! Shut up!
No. Don't start this. Oh, no. מוכר לך? וואו, גדול, קטע נהדר. אז את מגיעה מהשטח ואת ראית מצבים אולי לא קיצוניים כמו זה, אבל דומים. בואי ננתח את מה שראינו עכשיו וספרי לנו איך זה מתכתב עם חוויה של תוקפנות. בסדר. אז ככה, נורא זה מצחיק, אבל זה גם לא כל כך מצחיק שזה קורה לך. כן, לא. אז מה שקורה לנו כשאנחנו נתקלים בתוקפנות באשר היא, הרבה פעמים אנחנו פתאום שוכחים את כל מה שאנחנו יודעים. אני חייבת להתוודות, גם לי זה קורה, קורה וקרה. פסיכולוגית, מומחית, מגיעה לבית ספר, מתחילים להגיד לי, הילד הזה ככה, הילד הזה ככה, יש איזה אירוע, ופתאום אני מרגישה, וואו, אני לא יודעת כלום. מסתכלת ימינה ושמאלה, שואלת, אולי יש פה איזה פסיכולוג, ואז אני רואה שזה אני. המוח מחבא את האור. המוח נעלם. כן. ובאמת, הדבר הראשון שקורה לפעמים, לא תמיד, אבל עלול לקרות, זה הרגשה שאתה בעצם נשדד מהכלים שלך. כן. ואני ראיתי גם מורים וגננות נהדרים שקיבלו פרסי חינוך, וברגע מסוים אומרים לי, אורנה, אני לא יודע מה לעשות. אין לי מושג. עכשיו, זה פשוט קורה, וזה לא סתם קורה, אנחנו מבינים גם מה קורה במוח שלנו, ולמה זה קורה. כן, יש מין בלק כזה. כן, אני יכולה ככה קצת להסביר על זה, בשמחה. אוקיי. שמזעת פה. נכון. אז מה שקורה לנו במוח, לנו, לילד, למורה, להורה, באמת, לפעמים זה קורה, אני ככה אשתמש במודל כף היד של פרופסור דניאל סיגל. כן. שימוש מצוין לילדים, להורים, בארוחות משפחתיות, טוב תמיד. שימי את היד ככה, שימי את הבוען פה, את האגודל, ותוריד. זה המוח שלנו, אוקיי? 5 דקות, ממש פשוט. זה המוח שלנו ככה, פה זה גזע המוח, זה החלק הזה, שאחראי על פעולות מאוד עמוקות, על דברים, על שינה, עירות, לא נדבר עליו כרגע, הוא גם החלק שמתפתח ראשון בעוברות ונמצא אצל הזוחלים. פה יש לנו מוח שנקרא, חלק של המוח שנקרא אמיגדלה, שהוא נקרא גם המוח הרגשי או המוח הקדום, והוא אחראי על המצבי חירום ועל הרגשות. עובד מעולה במצב חירום, למה? כי הוא יודע לעשות 3 דברים מילה. הוא יודע לעשות 3 דברים שמתחילים ב-F. Fight, Flight ו-Freeze. ותכף נראה מה קרה לו בגן. כן. Fight, Flight ו-Freeze. הוא מעולה במצבי חירום, כי אני או בורחת, או קופת, או נלחמת. כן. אוקיי? מצוין במצבי חירום, תכף נראה איך זה קשור לבעיות התנהגות. עליו מתלבש החלק הזה, כל הקורטקס, שלא נדבר על כולו, יש לו הרבה מאוד פונקציות. אני אתייחס רק לחלק הזה, שזה פה, זה האונה הקדמית המצחית. היא אחראית לכל העניין הזה שאנחנו עכשיו יושבות יפה, מדברות, עם מודעות, בשליטה, אוקיי? היא אחראית ל3 דברים שמתחילים ב-R. Reflection, מודעות, Relationships, יחסים, ו-resilience, חוסן. איפה, אבל בין כל החלקים האלה של המוח, המוח שלנו מחליט לפצל את העולם לטובים ולרעים, במיוחד כשמדובר בילדים, אחרי כל מה שלמדנו, אחרי כל החינוך האקדמי שלנו ומה שאנחנו יודעים על ילדים. בדיוק. אז תכף ממש נגיע לזה, אבל רק נראה מה קורה במצב שהמוח, שהילד פתאום בתוקפנות, פתאום הקורטקס קופץ. מה זה הקורטקס קופץ? אני מגיב מפה. מה קרה לו בגן הילדים? הוא נכנס, הותקף, זה לא באמת היה מצב חירום, אבל מה הוא עשה? הוא קודם היה בפריז, אם שמת לב, אחר כך הוא היה בתקיפה, הוא פליי, הוא צעק, ואחר כך הוא ברח. כן. אוקיי? וכשהקורטקס קופץ לילד או למבוגר, אז אין עם מי לדבר. ואז אם נתחיל להגיד לילד, תרגע חמודי, עשינו הסכם, עשינו, אבל אין עם מי לדבר, כי ברגע הזה שהקורטקס קופץ, צריך פשוט רגע, לנשום ולתת לזה לעבור. אחר כך אפשר לדבר. אז תני מילה על הפיצול, באמת. הפיצול, תראי, מה שקורה לנו כשאנחנו בעצם נתקלים בתוקפנות סתם, אז בית ספר. מישהו, אני עומדת בפקק 20 דקות, ומישהו חותך אותי בשנייה האחרונה, ואני מאחרת לפגישה. ישר, באמת אילה, הדבר הראשון, אני חושבת עליו, דברים רעים. כי המוח שלנו, תסתכלי על אגדות ילדים, יש נסיכה טובה, יפה ומקסימה, מחשפה רעה, פיצול. למה? כי יותר פשוט לתפוס את העולם ככה.
הילדים יודעים יש טובים ורעים, ואנחנו יכולים ללכת לישון בשקט, כי אנחנו נהיה טובים והכל יהיה טוב. כן. אז בשעת לחץ, העולם שלי מתחלק לטוב ורע. וזה לא בדיוק ככה, אוקיי? בטח שלא עם ילדים, בגיל הרך. בטח שלא עם ילדים. כן. אז עד עכשיו אנחנו שוחחנו על מה שקורה לנו מול תוקפנות. בואי נדבר על מה אנחנו עושים עם זה. ושוב, אנחנו לא ברזולוציה של איך לחנך ילד או מה לעשות איתו. רגע לפני זה, מה אנחנו יכולים לעשות שיעזור לנו להתגבר על התגובה האינסטינקטיבית הזו שתיארת? אוקיי. אז קודם כל, באמת, בקשר לסיפור הזה שהקורטקס קופץ לנו, כביכול קופץ, ואני מרגישה שאני לא יודעת כלום. אז דבר ראשון, בוא נזכר וננשום עמוק ונזכור, כן, בעצם אני יודעת, אני מורה, למדתי משהו, אני גננת, אני פסיכולוגית, שמעתי איזה הרצאה פעם, זה לא באמת שאני לא יודעת כלום. ואחר כך אנחנו צריכים באמת ידע עדכני ויישומי על בעיות התנהגות. למה הילד מתנהג ככה? מה פשר ההתנהגות? ומה אני עושה עם זה? אני חושבת שזה אולי כלי יישומי שקל, יותר קל לתפעול כשמדובר בילד אחד, אבל אנחנו יודעים גם שתוקפנות היא מדבקת, ואנחנו ראינו פה כיתה שלמה בדיוק. של ילדים שככה איבדו קצת שליטה. ממש ככה, אלה. לתוקפנות יש איכות מדבקת. תחשבי על עצמך אפילו שאת בתוך איזו סיטואציה שהיא תוקפנית, פתאום יוצא ממך משהו ואת אומרת, רגע, זה לא מתאים לי. כל הרגשות מדבקים, גם אהבה מדבקת, גם שמחה, אבל כשזה תוקפנות, וואו. זה קשוח מאוד. זה קשוח מאוד, זה מדבק. אז מה תרופת הנגד לפיצול, לטובים ולרעים? אז תרופת הנגד לפיצול זה להגיד, אוקיי, זה לא שיש לנו ילד טוב וילד רע, אמא מקסימה ואבא נוראי. כן. מורה כזאת נוראי, אלא אני צריכה תמיד לזכור, אוקיי, קרה לי את הפיצול, זה קורה, גם לי, אבל אני צריכה לזכור לעשות אינטגרציה. הילד הוא כל מיני דברים, ההורה הוא כל מיני דברים. הסיפור של הבעיית התנהגות זה לא רק בגלל ש, אלא יש פה מכלול, ואני חלק מזה, ואני חלק מצוות. ואם אני עובדת ביחד, ולא מתחילה לחלק את העולם לטובים ורעים, כן. אז זה קצת יותר פשוט, ואז אני צריכה לדעת את זה שזה עובד. אז נשמנו ונזכרנו, עכשיו איך אנחנו שולפים מהזיכרון שלנו, מהמוח שלנו, את כל הידע שצברנו בלימודים, ומיישמים את הכלים. אוקיי, אז קודם כל, כשאתה מרגיש את החוסר אונים הזה, ואת ההרגשה שאתה לא יודע כלום, אתה אומר לעצמך, וזה קורה לי, אתה אומר לעצמך, אוקיי, רגע, זה לא באמת שאני לא יודע, אני נושם, אני פה, אני רגע נותן לעצמי שהות, אני לא מגיב מזה, אני לא מנסה לא לאבד את זה, תכף נראה איך אפשר לעשות את זה. והדבר השני, שאני רוכש ידע, אני בעצם צריך לדעת, כשבילה שילד בא ועושה בעיות התנהגות, לא דיברנו עוד למה זה, אני צריך לשאול את עצמי, בתור מבוגר משמעותי, מה פשר ההתנהגות? למה הוא מתנהג ככה? ומה אני עושה עם זה? ויש לי, צריך להיות לי איזה ווייז כזה, כמו ווייז, שאומר לי לאן אני הולך, האם זה בגלל שהוא לא יודע לקרוא, ופשוט הוא לא יכול לשבת פה עוד דקה, או בגלל משהו שקרה לו בבית, או בגלל שהוא נולד עם איזשהו טמפרמנט נורא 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 סוער, ברגע שאני כמבוגר משמעותי יודע את זה, גם אם אני שם לו גבול מאוד ברור, אני מסתכלת עליו, אני שמה לו את הגבול הזה עם מבט שמבין, יכול להיות מאוד אסרטיבי, אבל בעיניים שלי יש משהו שאומר, ילד, אני מבינה מה עובר עליך. אני מקשה עליך בכל זאת, ברשותך. תקשיב. הכל טוב יפה. העניין הוא שאת צריכה להגיב מאוד מהר כשאת נמצאת בזמן אמת. כי אם לא, המצב באמת יכול לצאת משליטה. איך את לא שולפת את התגובה האינסטינקטיבית הזאת של צעקות, של תוקפנות בחזרה, של לשבור את הכלים? תראי, התרופת נגד, ושוב, אנחנו לא מדברים פה ברצפטים, כי כולנו יודעים שהחיים הרבה יותר מורכבים מטיפ כזה או אחר. אבל בכל זאת, התרופה לקטע המדבק זה ויסות רגשי. אם אני מגיעה לפגישה ענקית על בעיית התנהגות, ואני עוד עם הטלפון, ואני עוד לא זוכרת איך קוראים לילד, ומה אנחנו עושים פה, ולא נשמתי, ולא אכלתי, ולא שתיתי, כי אנחנו חיים בעומס מטורף, כולנו. ויש לנו גם את מה שקורה בבית, ויש לנו זה, ואני נכנסת, ויש לי עוד דברים לעשות, ואני, שנייה, תנשמי, גם אם עוד רגע יחכו, תעצרי, תגידי, וואו, למה נפגשנו, מה המטרה שלנו, מה היה לנו פה, לשתות, לראות אחד את השני, להסתכל רגע בעיניים, ולא להתחיל את הכל באטרף, שאי אפשר בכלל לחשוב. זאת אומרת, לבוא מוכנים, ואם אני נכנסת לכיתה, לכבד את עצמי, ואת יודעת, אילה, מה נמצא כמשהו שמאוד מאוד עוזר לויסות רגשי? כן. חמלה עצמית.
באמת. אז תכף אנחנו נרחיב בנקודה הזו, אבל בואי באמת ניגע עוד קצת בנקודת קור הרוח. אני רוצה שנצפה בקטע מתוך הסרט מורה מחליף, שבו המורה נאלץ לעמוד מול תוקפנות של תלמיד בכיתה, ומחליט להגיב באופן מאוד מעניין. Everyone pull out a sheet of paper. I would like to assess where your individual writing skills are. What if we ain't got no paper? Okay, here's the situation. You're dead. All right, write a brief but detailed essay about... Hey, jackass, I asked you a fucking question. About what a friend or a parent might say about you during your funeral, okay? You have 30 minutes. Oh, shit. I asked you a motherfucking question, didn't I? Anything else? Better back the fuck up before I fucking rock your shit. That bag, it doesn't have any feelings. It's empty. I don't have any feelings you can hurt either. Okay? I understand you're angry. I used to be very angry too, okay? I get it. You have no reason to be angry with me because I'm one of the few people that's here trying to give you an opportunity. Now, I'm gonna ask you to just sit down and do your best, and I'll give you a piece of paper. How's that? Can I get a fucking pen too? אז פה באמת מדובר על קור רוח קיצוני, רובנו לא בשליטה עד כדי כך, בכל מה שקשור לרגשות. איך אפשר לגייס את קור רוח, שמינית מקור הרוח שראינו עכשיו? תראי, זה סרט אמריקאי, אוקיי? בואי. אפשר את הסרט את הכיתה. אבל רגע, אני רוצה לקחת נקודה אחת משם, בסדר? המורה הזה אומר משפט אחד שפחות הסכמתי, אין לי רגשות שאתה יכול לפגוע בי, יש לו רגשות, אבל הוא בוחר, שוב, אם... ניקח את הסרט כדוגמה רק, לא לקחת את זה אישית. הרבה פעמים אנחנו מרגישים, הוא פגע בי, הוא השפיל אותי, הוא מול כל הכיתה, זה רגש כל כך טבעי. הפתעה, הילד בדרך כלל לא קם בבוקר ואומר לעצמו, וואו, היום בא לי להרוס את הבית ספר ולהשפיל את המורה שלי. לא. זה קורה, והוא עושה את זה, והמורה הזה אומר לעצמו, בפנים, אני לא יודעת מה, אבל אולי הוא אמר לעצמו, הוא לא נגדי. הוא עושה את זה בגלל אלף דברים אחרים. והוויסות הרגשי הזה של לבוא ולא להיכנס להתקפה הזאת, כלומר, לא לתת לקורטקס שלך לקפוץ מול התלמיד שהקורטקס שלו קופץ, ואז בום, יש פיצוץ, אלא להגיד לעצמך, אוקיי, הוא אמר לו, הוא אמר לו, יש לך הרבה סיבות, הוא נתן לו לגיטימציה לרגש, הוא שם לו גבול, כן? הוא לא לקח את זה אישית, אמנם בדוגמה קיצונית לגמרי, אבל הוא לא לקח את זה אישית, הוא נשאר מאוד קול. והרעיון הוא לא שאתה תהיה ספינקס ללא רגשות, אבל אתה תבין שהתלמיד עושה את זה מהמון סיבות אחרות, אתה צריך לשים לו גבול, אבל לא לקחת את זה אישית לזה שהוא עושה את זה לך, משפיל אותך מול הכיתה והרס לך את השיעור בכוונה. וגם ממש כמו בחיים מול אנשים אחרים שאינם דווקא צעירים ממך או מבוגרים ממך, ברגע שאתה שולט בעצמך ולומד לבסט את עצמך, אתה מצליח לבסט אחרים. נכון, ואפשר להגיד את הרגשות שלך, אתה יכול להגיד, קשה לי, נפגעתי, אבל לא לנקום, לא להרס ולא לתקוף. זה ככה הדברים שאני אומרת לעצמי מול הדברים האלה, כי הילד שמולך הוא לא דוב גריזלי, כן. הוא ילד בכיתה ג' א', גן או מתבגר, ולפעמים זה מרגיש לא פשוט בכלל, זה מאוד מורכב. בדרך כלל, מורות שנמצאות בכיתה, נמצאות שם לבד, איך כצוות אפשר לעזור אחד לשני? אוקיי, זו נקודה מאוד מאוד חשובה, כי אני חושבת שלא ממש דיברנו על העניין שכשתוקפת אותך תוקפנות, לפעמים אתה מרגיש כאילו היא מפרקת אותך. אני לא יודעת אם קרה לך פעם, אבל אתה מרגיש ממש כאילו הגוף שלך חתיכות, כאילו זה לא, אין לך גוף אחד. אותו דבר, המורה שחווה את זה, היא יוצאת לחדר המורים, היא מרגישה לפעמים שהיא לא מורה, היא חלקי מורה. ועצם העובדה שיש לחדר המורים וצוות ומנהל ויועצת ופסיכולוגית והמון המון אנשים שם, hopefully שמאוד מאוד תומכים ועוזרים, ויש מיכלים שעוזרים לעשות משהו נגד הפירוק הזה.
אוקיי, והמיכל, אני רוצה להגיד עליו משהו, על המילה החלה, כן. זה מילה כבר שהיא קצת נשחקה. המילה החלה היא קודם כל קשורה בנושא של הבנה, כשאתה מבין מישהו אתה מכיל אותו, אבל גם למיכל יש גבולות. בלי גבולות אין החלה. כן. מי חושבים, אתה מבקש ממני להכיל אותו, אבל אני צריך לשים לו גבולות. החלה זה גם גבולות. וגם המורים צריכים המון, המון החלה וצריכים לייצר להם את זה. ולדבר על זה, להציף את זה, זאת אומרת, בעידן שבו כולם מעלים את התמונות הכי מחויכות ומאושרות שלהם, חשוב לדעת שיש גם רגעים כאלה. לא להישאר לבד. כן. זה מעניין מאוד, אנחנו ממש תכף מסיימות, אבל לא לפני שנעשה איזה סיכום קצר של הדברים, אפילו הכנו לך שקף. הנה, בבקשה. אוקיי, אז באמת מה שככה פה זה בעצם סיכום של הכל. בפתאום יש לנו את החוויה של מה קורה לנו כשהתוקפנות נפגשת איתנו. יש פיצול, זה תוקף את החשיבה, היא ויראלית, מדבקת, ויש לה חוויה מפרקת. ומה אנחנו עושים מול זה? איזון. אנחנו עושים אינטגרציה, אנחנו מביאים את הידע ועושים את ההכלה, אבל אילה, איזון זה לא משהו שאתה עושה ככה. ברור, זה שריר, צריך לתרגל. זה עבודה כל הזמן, וכשאתה מנסה לעמוד על רגל אחת, אם אתה רגע חושב שהצלחת, אתה נופל, אז העבודה היא כל יום. אורנה, תודה רבה. למדתי המון, תודה. האמת שאלו כלים שלכונים לא רק לאנשי חינוך, כשחושבים על זה. כולנו נתקלים בתוקפנות, אולי רובנו לא בתדירות גבוהה כמו מורים, אבל לכולנו טוב לקבל כלים להתמודד עם זה בכל מקרה. תודה רבה. תודה לך. אנחנו עוברים מיד לפאנלים המקצועיים, הקדם יסודי, היסודי או העל יסודי, לפי מה שבחרתם כשנרשמתם לכנס. אחרי הפאנלים יש לנו גם מושבים עבורכם, שבהם אתם תצללו לכלים הפרקטיים ולתוכניות הכשרה שיוכלו לעזור לכם. בואו נמשיך, להמשך צפייה, יכנסו לפאנל הרלוונטי באתר הכנס.